שמי רוני הולנדר, אני דיאטנית, אני פסיכולוגית. רגע, שירה כאן את כולם, בסדר. דיאטנית, פסיכולוגית, אני מטפלת גם פרטני, אני גם מנחה קבוצות, עובדת הרבה עם שינוי הרגלים ועם ירידה במשקל, ועוד עוד כמה וכמה נושאים, סכרת, ניתוחים בריאטריים ועוד. ואני ממש שמחה וכיף לי לראות אתכם וכיף לי שהגעתם וכיף שנדבר. אני רוצה להתחיל בשאלה. למי כאן השתנו הרגלי התזונה בתקופה האחרונה, בחודש האחרון? תרימו יד. להרבה, לרבים ממי שאני רואה. אז תודה. אני עכשיו אתחיל לשתף אתכם במצגת שהכנתי, ואנחנו נתחיל. אנחנו נדבר היום על תזונה נכונה, במיוחד בזמן הקורונה. וכמו שאתם הראיתם לי קודם, שלרובנו השתנו הרגלי התזונה בחודש האחרון, בזמן הקורונה, משרד הבריאות עשה סקר, ובדק איך הקורונה משפיעה על הרגלי הבריאות של הישראלים. הסקר נעשה על ידי מכון ברוקדייל בסוף מרץ, והממצאים היו, הממצאים הבולטים יותר היו, שכמחצית מהישראלים אוכלים יותר ארוחות משפחתיות, שזה נהדר, זה נפלא. בדרך כלל בארוחות משפחתיות אוכלים יותר מאוזן, יותר מסודר, יותר ירקות, שזה נהדר. אבל, לא הכל טוב, קרוב למחצית אמרו שאנחנו והילדים אוכלים יותר. אני אומרת בסוגריים, 13% השיבו כי הם אוכלים פחות, אבל קרוב למחצית אוכלים יותר, ויותר ממחצית אמרו, אנחנו והילדים אוכלים יותר חטיפים ומזון לא מזין, שאני עוד רגע רוצה לדבר על זה. 60% אמרו שהם עושים פחות פעילות גופנית ופחות עצימה, ו-68% אמרו שהם מבלים יותר מול המסכים, שזה הגיוני האמת. אני רוצה לדבר עכשיו על מה שאמרנו, חטיפים ומזון לא מזין, שזה בעצם מזון אולטרה מעובד. אפשר לחלק את המזון לקבוצות לפי רמת העיבוד שלו, החל ממזון טבעי שהוא כמו שאנחנו רואים אותו בטבע, ירקות, פירות, אגוזים, קטניות, מה שאנחנו רואים בטבע ואנחנו יכולים לאכול. אחר כך יש שלבים של עיבוד, החל מחיתוך ותחינה ובישולים ביתיים, שהכל טוב ויפה ונהדר. הבעיה שלנו מגיעה בשלב האחרון של המזון האולטרה מעובד. המזון האולטרה מעובד זה בעצם מזון, אני רגע אחזיר, זה בעצם מזון שהוסיפו לו כל מיני חומרים שאין לנו במטבח הביתי שלנו. כמו חומרים משמרים, חומרי צבע, חומרי ריח, חומרי טעם וכדומה. כשמה הבעיה איתו? הבעיה היא שחומרי הצבע, הטעם והריח, עם השומן, הסוכר והמלח, גורמים לנו לאכול יותר. הצבע והריח וכולי מעוררים לנו את החושים. השומן, הסוכר והמלח המוגזמים, גורמים לנו לאבד את תחושת הרעב והשובע טבעיים שלנו, ולצערנו אנחנו אוכלים מהם בדרך כלל יותר מכמה שאנחנו באמת צריכים. הם גם זמינים, המזון האולטרה מעובד הוא יותר זמין, הוא יותר מיידי, אנחנו פשוט לוקחים שקית של ביסלי, והיא מוכנה לאכילה, דגני בוקר, שתייה ממותקת, מנה חמה, זה מיידי ובעייתי. אנחנו אוכלים את זה גם יותר בגלל השיווק האגרסיבי, וכי לפעמים, לצערנו, לצערי לפחות, זה זול יותר. דרך אגב, לא אמרתי, ואתם יכולים תוך כדי לכתוב שאלות, ואני אענה בהמשך. מה המחיר הבריאותי של המזון האולטרה מעובד? כשאנחנו אוכלים מזון אולטרה מעובד, יש לנו יותר נטייה וסיכון להשמנה, כי כמו שאמרנו, אוכלים מזה יותר. בנוסף, זה עלול לגרום לתחלואה כרונית או לעודד תחלואה כרונית כמו סכרת, מחלות לב וכלי דם, מגדיל את הסיכון לסוגי סרטן, משנה את הרכב חיידקי המעי, שאנחנו היום יודעים כמה חיידקי המעי
חשובים להמון המון תהליכים בגוף, אנחנו רוצים אותם טובים, אנחנו רוצים אותם איכותיים. זה מעלה את מדדי הדלקת בגוף, שעוד מעט נדבר על זה, וגורם לתחלואה מוגברת והזדקנות מוקדמת. ותכף נבין למה אנחנו מדברים על כל זה. משרד הבריאות עשה עוד סקר, והגיע למסקנה שכמחצית מהישראלים יעלו במהלך הסגר, סגר הקורונה, 5 עד 7 קילו. משרד הבריאות אומר שזה יקרה בגלל אכילת יתר, אכילת מזון תעשייתי, שזה מה שדיברנו עליו עכשיו, ממתקים וחטיפים, ובגלל שאנחנו אוכלים את כל הדברים הלא בריאים, נאכל פחות אוכל בריא. זה יוביל להשמנת יתר ולמחלות כרוניות. ותכף נבין למה זה קשור לקורונה. הקורונה שהגיעה אלינו לאחרונה, אנחנו יודעים על כמה גורמים, גורמי סיכון להסתבכות או למחלה יותר סוערת. אחד הקריטריונים למחלה יותר סוערת או יותר מסובכת זה גיל, שקבעו את הגיל כ-65, מעל 65 יש יותר סיכון להסתבכות, אבל גם השמנה מעודדת או עלולה לגרום להסתבכות עם המחלה הזו. לא להידבקות, אבל יותר להסתבכות איתה. למה? וכתוב כאן, כי המערכת החיסונית בהשמנה היא מוחלשת. לריאות קשה להתמלא בחמצן, יש להם נפח יותר קטן, יש יותר מחלות ריאה בהשמנה. השמנה בדרך כלל נלוות אליה מחלות כמו סכרת, מחלות לב ויתר לחץ דם. ועוד דבר חשוב, רקמת השומן היא לא סתם נחלה שם, אלא היא מפרישה חומרים מעודדי דלקת. בהשמנה יש איזושהי דלקת כרונית בגוף, תמידית, היא כל הזמן נמצאת שם, אפשר לראות אותה בבדיקות דם, ומה שקורה זה השמנה, עם הדלקת שבדרך כלל נמצאת שם, ונוסיף על זה את הקורונה, אנחנו עלולים לקבל מחלה סוערת. עכשיו, למה אני מדברת על כל זה? לא כדי להפחיד, לא כדי לדכא חלילה, אלא להגיד לכם שיש מה לעשות עם זה. וזו הבשורה הטובה. מה אפשר לעשות כנגד המצב הדלקתי? שרקמת השומן משרה לנו. עכשיו, מה זה השמנה? אנחנו מדברים על BMI 30 ומעלה כגורם סיכון כאן עם הקורונה. מה הבשורה הטובה? שאפילו אם נרד קצת במשקל, 5-10%, כבר שיפרנו את מדדי הדלקת פלאים. דרך אגב, עם ירידה כזו במשקל, אנחנו גם משפרים עם מדדים של סוכר בדם, מי שסובל מזה. פעילות גופנית היא נהדרת כנגד דלקת. היא תורמת גם לירידה במשקל, היא תורמת לעוד המון המון דברים טובים וחיוביים. ודבר חשוב נוסף כנגד הדלקת, מזון טבעי. יש לנו עולם ומלואו מהטבע, הירקות, הפירות, על כל הצבעים שלהם, על כל הטריות שלהם, זה אוצר, זה פשוט אוצר, אוצר בריא, עם נוגדי דלקת, עם נוגדי חמצון, עם סיבים תזונתיים. ירקות, פירות, אגוזים, קטניות, גנים מלאים, הם פשוט נפלאים. מה עוד כנגד דלקת? איזה עוד מזון, אם אנחנו מדברים על מזונות? מזונות שיש בהם חומצות שומן מסוג אומגה 3, כמו דגים, בעיקר דגי מים עמוקים, כמו סלמון, הרינג, מקרל, טונה, סרדינים. פעמיים 3 בשבוע לאכול מהדגים האלה, זה ממש מוסיף אומגה 3, יש בהם המון, ומפחית דלקת. ועושה עוד הרבה דברים טובים, אני פשוט מתמקדת בזה כרגע. מהצומח, אומגה 3 יש בשמן פשטן, זרעי פשטן, צ'יה, אגוזי מלך, ועוד כמה דברים, אבל אלה הכוכבים. חשוב לי לדבר גם על ויטמינים ומינרלים,
שמאוד מאוד חשובים כנגד המצב הדלקתי. יש כמה ויטמינים וכמה מינרלים שהם במיוחד חשובים פה, אבל אני רוצה להתמקד בשניים בעיקר, בשני ויטמינים. דבר ראשון, בויטמין C. ויטמין C הוא נוגד דלקת, הוא אנטי חמצוני, הוא נהדר, הוא טוב כנגד מחלות, אבל הוא קיים בהרבה מאכלים, בעיקר פירות וירקות, ולכן משרד הבריאות לא ממליץ כרגע לקחת ויטמין C, כדי שיהיה לנו מאגרים, להילחם בקורונה. עושים היום מחקר בסין על אנשים שכבר מסובכים עם הקורונה בטיפול נמרץ, מנסים להזריק להם ויטמין C, אבל עוד אין תוצאות ולא יודעים אם זה יעזור להם. בכל מקרה, אנחנו כרגע לא במצב הזה. אנחנו יכולים לקבל את כל הויטמין C שאנחנו צריכים, מגויבות, מפרי אדר, מפלפלים, ומעוד פירות וירקות למיניהם. עוד ויטמין שאני רוצה לדבר עליו, דרך אגב, על הויטמינים האלה כתבתי גם בפייסבוק העסקי שלי, אפשר להסתכל ולהתעמק שם. עוד ויטמין חשוב זה ויטמין D. ויטמין D הוא גם מאוד מחזק את מערכת החיסון. אותו משרד הבריאות המליץ, לפני שבועיים או משהו כזה, הוא יצא בהמלצה, לקחת ויטמין D, תוסף ויטמין D, כל יום. למה הוא יצא בהמלצה הזו? כי זה ויטמין שקצת יותר קשה לנו לקבל אותו מהאוכל, הוא מסיס בשומן, הוא נמצא במזונות שומניים כמו דגים, שמן דגים, קצת מוצרי חלב, קצת ביצים. קצת יותר קשה לנו לקבל אותו מהאוכל, ובנוסף, אנחנו יכולים לייצר אותו בעזרת אור השמש. עכשיו עם הסגר אנחנו כנראה קצת פחות יוצאים לשמש. דרך אגב, רק להשכלה כללית, צריך קרינת UV כדי לייצר ויטמין D, הקרינה יותר מסוכנת במובנים אחרים, אז צריך איזשהו מינון ובזמן, לזמן מוגבל, רבע שעה 20 דקות, ונייצר אותו. בכל מקרה, היום מי שלא עשה בדיקה דם לויטמין D בזמן האחרון, מוזמן לקחת תוסף, קונים אותו בין 800 ל-1,000 יחידות בינלאומיות ביום, זה נמדד ביחידות בינלאומיות, אין בזה סיכון, אז אני מצטרפת להמלצה. יש כאן תמונה של מזונות אנטי-דלקתיים, אבל אם אנחנו מכנסים את הכל, את כל הפרק הזה שדיברנו עליו עד עכשיו, אנחנו מגיעים בעצם לתזונה הים-תיכונית. שעליה אני ממליצה, וחוקרים ממליצים, ומשרד הבריאות ממליץ, וארגון הבריאות העולמי ממליץ. זו תזונה שמדברת על תזונה טבעית, פחות מעובד, פחות מתועס. יותר ירקות, פירות, דגנים מלאים, קטניות, אגוזים, שמן זית, שמנים בריאים, שמן זית, אבוקדו, דגי ים שמנים, כמו שדיברנו קודם. רמה בינונית של עוף והודו, להמעיט מאוד בבשר בקר, לשתות הרבה מים, מוצרי חלב, ומי ששותה כוס יין אדום ביום יכול להמשיך, מי שלא שותה, לא, אין צורך להמשיך, אין צורך להתחיל. זה היה הפרק הראשון שככה יותר חיברתי אתכם, השתדלתי לפחות, לעניין הקורונה ומה אנחנו יכולים לעשות כדי שאם וכאשר נדבק במחלה, נגיע אליה הכי מוכנים, הכי חזקים, עם סופר מערכת חיסון. אני אשמח לענות על שאלות אם יש. שלומית, אצל אנשים שמנים, הריאות לא קטנות יותר, אבל יש עליהם לחץ. זה מורכב מהרבה דברים, גם מרמת הדלקתיות, שוב, תלוי איזה השמנה, כן? אבל גם מרמת הדלקתיות שמשפיעה על כל האיברים. גם כשיש רקמת שומן גדולה, זה מסתנן, השומן מסתנן לכל מיני האיברים, לא אמרתי את זה קודם, אבל יש תאי שומן שמסתננים לכבד, תאי שומן שמסתננים ללבלב, ולעוד איברים, לתחול ולעוד איברים, והם קצת פוגעים בתפקוד שלהם.
והריאות הן לא יותר קטנות, אבל הן נפגעות מהתהליכים הדלקתיים האלה, ויש עליהם לחץ. יש עליהם לחץ, יש על קנה הנשימה לחץ. לאנשים, חלק לפחות מאנשים עם השמנה, יש דום נשימה בשינה, שזה גם מפריע. פרדו, שלום, לא ראיתי שאתה פה. פעילות פיזית, רק 500 מטר מהבית, נכון, ב-500 מטר אפשר לעשות המון. קצת יותר מאתגר, אבל היום יש באינטרנט, בזום, במה לא, המון המון פעילות שאפשר לעשות גם בתוך הבית, ואפילו בלי ה-500 מטר. אז אנחנו נאלצים להיות קצת יותר יצירתיים, אני מסכימה, אבל אפשרי. אני חושבת גם שפעילות גופנית, איכשהו, בהפוך על הפוך היום, אנחנו מרגישים יותר שאנחנו צריכים לעשות אותה, מאשר כשיכולנו, כשאנחנו לא, כשקצת אסור לנו לצאת, אני חושבת שאיפשהו אנחנו מרגישים יותר צורך. אפשר לצרוך, נועה, אפשר לצרוך גם דרך מיץ טבעי, ויטמין C, כשסוחטים מהפירות. אוקיי, אז עוד דבר על ויטמין C. ויטמין C הוא מאוד פגיע, הוא נהרס בקלות. הוא נהרס בחום, אז בישול מאוד מפחית את הויטמין C במזונות, והוא גם עלול להיהרס כשהוא חשוף לחמצן, שהוא חשוף לאוויר. אז אם סוחטים את המיץ, ומיד מיד שותים, בסדר. אבל אם נותנים לו קצת לעמוד, הויטמין C נהרס לאט לאט. בכלל לגבי מיצי פירות, אני מעדיפה לאכול את הפרי כמו שהוא, כי אז אנחנו מקבלים גם המון סיבים שיש בו, מקבלים אותו כמו שהוא. אם אנחנו שותים רק את הפרי, אנחנו מקבלים את קצת ויטמינים, זה נכון, וגם את כל הסוכר מכוס, נגיד שבכוס מיץ תפוזים יש 3-4 תפוזים, תלוי מה הגודל שלהם, מקבלים גם את כל הסוכר מכל 3-4 תפוזים. אז עדיף לאכול תפוז 2, יותר טוב. שלומית, כן, זה מה שנקרא כבד שומני, כשמסתננים עליו תאי שומן, וזה פוגע בתפקוד שלו, נכון. טוב, ברשותכם אני אמשיך לחלק השני. בחלק השני, כאן אני יותר חיברתי לקורונה וגם לתזונה בריאה, כשהתזונה הים תיכונית היא באמת התזונה הבריאה. תזונה הים תיכונית, דלת פחמימות היא אפילו עוד יותר טובה, במיוחד לירידה במשקל. ובחלק הבא אני רוצה לדבר איתכם, רגע, לא עובר לי. הנה, עבר. אני רוצה יותר לדבר איתכם על הרגלים בכלל שיעזרו לנו לשמור על משקל תקין, ויעזרו לנו להתאמץ קצת פחות. כי אם אנחנו מחליטים עכשיו שאנחנו נמנעים מזה ונמנעים מזה ונמנעים מזה, זה נורא קשה. אבל אם אנחנו לוקחים הרגלים ומפנימים ומטמיעים אותם, התהליך אולי לוקח יותר זמן, אבל יותר נכון, יותר קל, פחות מתאמצים. אז נלך על זה. טוב, אני מחלקת, אני אוהבת לחלק את ההרגלים לראשי תיבות של המילה מאכל. ראשי התיבות, לפי מה שאני רואה אותם, זה מה, מתי אוכלים, א' זה איך, איפה, כף זה כמה, ולמד זה למה. אז נמשיך. לגלגלת למטה? אוקיי, בסדר. טוב, נתחיל מהמה. אז דיברנו כבר על המה, דיברנו על התזונה הים תיכונית הנפלאה, אני לא אתעכב על זה שוב, אלא אם כן תשאלו אחר כך, בסוף אני אענה שוב על שאלות. ואני ממשיכה לתזונה, ממשיכה לחשיבות של התזונה המאוזנת. התזונה המאוזנת היא כל כך חשובה. כל ארוחה, ותזכרו את זה, כל ארוחה צריכה לכלול חלבון, ירקות, דודי, לא כולם מגיעות. כל ארוחה כוללת, חייבת לכלול חלבון, ירקות, שומן בריא וקצת פחמימות. החלבון, החבר'ה בקבוצות שלי יודעים, החלבון, הוא בונה את השרירים, הוא בונה את הגוף, יש לו כל מיני תפקידים.
אחד התפקידים הכי חשובים שלו, בירידה במשקל, באכילה נכונה, מידתית, זה תחושת השובע לאורך זמן. תחשבו על ארוחה שאתם אוכלים בה, ואתם אוכלים בה ביצה, או עוף, או דג, או מי שצמחוני אוכל טופו, או קטניות אפילו, לעומת ארוחה שרק אוכלים בה קצת ירקות עם אורז או משהו כזה, אנחנו רעבים הרבה יותר מהר. חלבון נורא חשוב. שומן בריא מגביר את תחושת השובע. תכף אני אפרט מה זה כל דבר. שומן בריא מגביר את תחושת השובע. שומן זה, בריא, אני מתכוונת בעיקר מהצומח, תכף נפרט. ירקות, אין לי יותר מילים לומר עליהם יותר ממה שאמרתי קודם. ערך בריאותי אדיר, ופחמימות מורכבות, לא להגזים. אוקיי. מה זה חלבונים? חלבונים זה בעיקר מוצרי בשר, עוף, דגים, ביצים, מוצרי חלב, סויה. אני לא אתעכב על הדברים האלה, אם יש לכם שאלות תכתבו. שומנים בריאים, כמו שאמרתי, בעיקר מהצומח, שמן זית, גרעינים, אגוזים, טחינה, אבוקדו, שקדים, נפלאים. ופחממות, כשעדיף פחממות מורכבות, לא הפחממות הפשוטות שמיד מקפיצות לנו סוכר ועושות לנו בלגן, אלא פחממות יותר מורכבות, עם סיבים, פחות מעובדות גם דרך אגב, כמו קטניות, כוסמת, קינוע, אורז מלא, פסטה מחיטת דורום, ולחם מקמח מלא, שתמיד עדיף לעשות לבד, כי אנחנו יודעים מה הכנסנו פנימה. וכמובן ירקות, כדי להשלים לנו את הצלחת. אני רוצה, כדי שזה יהיה יותר פרקטי, שתבינו יותר על מה אני מדברת, אני רוצה להראות לכם דוגמאות למה זה בעיניי ארוחה מאוזנת. יש כאן שתי דוגמאות לארוחה מאוזנת, אחר כך יש עוד קצת. אנחנו רואים בדוגמה של החביתה, יש לנו חלבון שזה החביתה. יש לנו ירקות, גם הקוטג' זה חלבון. יש ירקות, כמו שאמרתי, יש פחממה מורכבת שזה הלחם, יש אבוקדו שזה שומן מאוד בריא. יש לנו עוד דוגמה לארוחה בשרית עם איזושהי מנת חלבון, לא יודעת אם זה הודו או משהו כזה, ירקות, אני חושבת שיש פה גם איזה אבוקדו, יש כאן פחממות נהדרות שזה הקינוע. עוד דוגמאות, שוב, חלבון, איזושהי פחממה, ירקות, קטנייה, שומן, וכאן הסלמון המעולל שדיברנו עליו קודם, עם האומגה 3, עם ירקות. דרך אגב, דווקא פחממות, לדעתי, לא חייבות להיות בכל ארוחה. תלוי למי, תלוי מה. צריך להתאים אישית לפעמים, אבל אם אתם אוכלים ארוחה כזו של סלמון, עם ירקות, בירקות עצמם יש קצת פחממות, במיוחד הירקות שגדלים מתחת לאדמה, אפשר קצת חינה מעל, וירקות טריים אולי גם, וזה נפלא. טוב, אם אתם זוכרים, היינו במילה מאכל, ויש לנו את הראשי תיבות שלה, אז דיברנו על מה ומתי. מתי לאכול? אנחנו חיות יום, אנחנו חיים ביום, אנחנו פועלים ביום, אנחנו אמורים לישון בלילה. אנחנו אמורים לאכול שלוש ארוחות עיקריות, שלוש ארוחות, לא לדלג על ארוחות, בשעות קבועות. גם, ודרך אגב, אולי דווקא, כשהשגרה שלנו כמו עכשיו קצת פחות קבועה. לאכול בערך עד 7-8. עכשיו למה? למה לאכול ביום ופחות בערב? כי זה יותר בריא. כי כל המערכות בגוף שלנו עובדות יותר קבועות. עם יותר אנרגיה, יותר טוב, יותר ביעילות במהלך היום. מאחר הצהריים מתחילה קצת ירידה ביעילות שלהם. עשו מחקר וגילו שאנשים שאוכלים בבוקר או בחצי יום הראשון את המסה העיקרית של הקלוריות, לעומת כאלה שאוכלים בדיוק את אותו דבר רק בערב, אלה שאוכלים בבוקר יורדים יותר במשקל עם אותו אוכל, עם אותן קלוריות, רק עניין של טיימינג. ושלוש ארוחות עיקריות, לא לדלג, שתהיה ארוחת בוקר, שתהיה ארוחת צהריים, שתהיה ארוחת ערב, כמו שאמרנו קודם, מאוזנות, מסודרות.
כדי שאנחנו לא נגיע, נדלג על ארוחה ונגיע אחר כך לארוחה גובים ברעב, ונתקשה להתמודד עם הכמויות. איך לאכול? הגענו לאלף של המאכל. אתם בסדר בינתיים? עשו לי איזה סימן. אחלה, יופי. חבר'ה, טיפ נהדר, אני נותנת לכם כאן לדעתי המון טיפים, זה אחד הטובים בהם. לאכול לאט, בנחת, ללעוס טוב, לתת כבוד, גם לאוכל שמזין אותי, לתת כבוד גם לעצמי. אכילה איטית יש לה המון יתרונות. היא יותר בריאה, אנחנו לא עושים יותר טוב, האוכל מגיע יותר מפורק למערכת העיכול. מערכת העיכול מוכנה לקראתו, יכולה להמשיך ולפרק אותו יותר ביעילות. זה עוזר לנו להבחין בין טעמים שונים. היו אצלי אנשים בעבר שביקשתי מהם לאכול לאט, הם הגיעו אחר כך, אחרי כמה זמן, ואמרו לי, וואלה, תשמעי, לאוכל יש טעם אחר. אז אני חושבת שזה יותר כיף גם. זה עוזר גם למודעות ולמידתיות. ושוב, גם את זה גילו במחקרים, שאם אנחנו אוכלים יותר לאט, אנחנו אוכלים פחות, אם אנחנו מתכוונים ואם אנחנו לא מתכוונים לזה. בצורה אפילו לא מודעת. איפה? גם באלף. אנחנו אוכלים במטבח, ליד שולחן, בישיבה, לא בשום מקום אחר, ולא ליד שום מסך. כמו שאמרתי קודם, כבוד, כבוד לאוכל, כבוד לעצמנו. ושוב, אנחנו יותר מודעים, אנחנו רואים מה אנחנו אוכלים, כי אם אנחנו אוכלים מול מסך, אנחנו אוכלים בהיסח הדעת, אוי, פתאום נגמרה הצלחת, אפילו לא שמתי לב שאכלתי. וככה אנחנו רואים, אנחנו אוכלים עם כל החושים, עם חוש הריח, עם חוש הראייה שהוא סופר חשוב אצלנו. אנחנו סבעים גם עם העיניים. כמה ולמה? עם הכמה ולמה בעצם אנחנו מגיעים לנושא הגדול של הרעב וסובה. יש לנו כמה סוגי רעב. יש את הרעב הפשוט אולי, הפיזיולוגי, לא אכלנו שעתיים, שלוש, ארבע, אנחנו רעבים, אנחנו באמת רוצים לאכול, שזה הרעב הפיזיולוגי. רק לשים לב לא להתבלבל עם עצמה, כי מי שלא שותה מספיק, יש כאלה שלא לגמרי מבחינים בהרגשה בין רעב לבין צמא. לשתות, להקפיד לשתות מספיק, וגם אפשר לפני ארוחה לשתות מים, ואז אנחנו רואים אולי בעצם היינו צמאים. יש רעב שהוא לא נובע מצורך פיזיולוגי, אלא הוא מסיבות אחרות. זה יכול להיות רעב שנובע מרגשות שמציפים אותנו. אנחנו עכשיו בזמן הקורונה, אנחנו אולי לחוצים, אולי כלכלית, אולי כל המשפחה לא יודעת משגעת אותנו, הבן זוג יצבן אותנו, לא יודעת מה. לפעמים רגשות מציפים אותנו, אנחנו קשה לנו להכיל אותם, ואנחנו אוכלים כדי להשקיט, כדי להתנחם. דרך אגב, זה יכול להיות גם רגשות טובים של שמחה או כדומה. יש רעב שלא יודעים לקרוא לזה רעב, אבל אכילה כתוצאה מהתניות. אנחנו רגילים לשתות קפה עם מאפה. אנחנו רגילים לקינוח אחרי ארוחת צהריים. או התניה והרגלים זה קצת דומה, אבל נגיד הרגלים זה לחזור מהעבודה אחרי הצהריים ולרוץ ישר למקרר, כי ככה אני רגילה, כי ככה אני מרגישה שהגעתי הביתה. תוכניות טלוויזיה, תוכניות בישול למיניהן, פרסומות של אוכל, גם מגבירות לנו את החשק לאכילה לפעמים. לאכילה חברתית, שאולי יש אותה קצת פחות בתקופה הזו, אבל כשיש אירועים, כשנפגשים, אז יש גם אותה. אני רוצה לתת לכם כמה טיפים, זה באמת ככה על קצה המזלג, כי זה נושא, האכילה הראשית זה נושא שאפשר לעבוד עליו שעות, זה נושא שבקבוצות או בטיפולים יש הרבה מפגשים עד שזה מתקדם, אבל כמה טיפים. קודם כל, קחו כמה נשימות עמוקות ותתחברו לגוף. אנחנו לפעמים בכזה מרוץ,
שאנחנו אומרים לגוף שלנו, תהיה בשקט, אני לא רוצה לשמוע מה, אתה כן רעב, אתה לא רעב, אין לנו זמן עכשיו. אנחנו לוקחים ככה כמה נשימות, לוקחים ומוציאים כמה נשימות עמוקות, אנחנו יותר מתחברים לגוף שלנו, אנחנו יותר קשובים אליו. להיות מודעים לסיבה בגללה אנחנו רוצים לאכול. זה שלב ראשון, המודעות היא שלב ראשון. למה אני עכשיו רוצה לאכול? כי אני מתוסכלת, כי אני עצבנית, כי אני עייפה. נחשוב למה, להיות מודעים ואחר כך אפשר להתקדם. עוד דבר זה לעשות מעין עצירה באוטומט שלנו. אם אנחנו חוזרים הביתה מהעבודה, ואנחנו יודעים שאנחנו, הנתיב שלנו, הווייז שלנו, מראה לנו את הדרך למקרר, לעשות רגע איזושהי השעיה, איזושהי עצירה, אפילו אולי לתלות איזה פתק על הדלת לפני שאני נכנסת הביתה. רגע, יצרי, תחשבי, לכי להתקלח, לכי תחליפי בגדים קודם, איכשהו לעצור את האוטומט, ואז נכנסת מחשבה, נכנסת מודעות, ולפעמים, אחרי זה אנחנו נחשוב ונגיד, רגע, אני בכלל לא רעבה. וגם אם בחלק מהפעמים זה יעזור, מעולה. עוד דבר, זה שתהיה לנו איזושהי רשימה מוכנה של אפשרויות שאנחנו יכולים לעשות בזמנים שאנחנו יודעים שאנחנו לא באמת רעבים, אלא אנחנו רוצים לאכול מסיבה אחרת. ואז אם בא לנו לאכול, אנחנו יודעים, ואנחנו יודעים שזה לא מרעב פיזי, אנחנו יכולים לצאת עם הכלב, ללכת להתקלח, לשטוף כלים, לדבר בטלפון עם חברה, כל אחד מה שהוא אוהב לעשות, מה שעושה לו את זה. ולפעמים, אם נצא עם הכלב, נחזור, בכלל זה יעבור לנו. ושוב, אם אפילו רק בחלק מהפעמים זה יעבור לנו, מעולה. בכל מקרה, אנחנו צריכים לעבוד לפי סדר. אנחנו צריכים לבנות את הבניין מלמטה למעלה. אנחנו צריכים יסודות טובים. מה זה יסודות טובים מהבחינה הזו? אנחנו צריכים קודם כל לעבוד לפי שלבים, לעבוד עם הפיזיולוגיה. אנחנו צריכים ארוחות מסודרות, ארוחות מאוזנות, כי זה מה שעושה לנו את השקט. אחרת הגוף שלנו פיזית, הוא משתגע, הוא לא יודע מה אנחנו רוצים ממנו, הוא לא ירעב אף פעם, הוא לא יודע מתי הוא אמור לקבל אוכל. אם ניתן לו ארוחת בוקר, ארוחת צהריים, ארוחת ערב, יהיה סדר, יהיה איזון, לא יהיה חוסר במשהו, הוא יעזור לנו, הוא ישתף איתנו פעולה, הוא יהיה חבר. אחר כך אנחנו נגיע להתנהגות, לשנות התניות, לדאוג גם לסביבה שהיא תהיה יותר נקייה מפיתויים. אם בכלל הם צריכים להיות בבית הפיתויים, אז שלא יהיו גלויים לעין. סביבה תומכת, גם מבחינת האנשים שסביבנו, גם מבחינה פיזית. ורק בסוף אנחנו נתפנה להגיע לאכילה הרגשית. אני רוצה להגיד לכם, שלפעמים אנשים באים אליי ואומרים, יש לי אכילה רגשית נוראית. ואנחנו מתחילים לפי סדר, ואנחנו מסדרים את החלק הפיזיולוגי, ופתאום מקבלים ארוחות מסודרות ומאוזנות, פתאום האכילה הרגשית מאוד מאוד יורדת להם. בגלל זה חשוב מאוד הסדר. שאלות עד כאן? איריס שואלת, רוני, תוכלי בסוף לסכם את החלק הראשון, לא הצלחתי לראות את ההתחלה, נכנסתי רק כשדיברת על מה ניתן לעשות במצב של דלקת, ולא כך הבנתי איזה דלקת. אז ממש בקצרה, מה שאמרתי זה שדלקת כרונית נמצאת אצל אנשים במצב של השמנה, בגלל רקמת השומן יש כל הזמן איזושהי דלקת, והדלקת הזו עם ההשמנה, יכולה לגרום למחלת קורונה יותר סוערת, זה מה שאמרתי. ואז דיברתי באמת על איך אפשר לעזור שתהיה פחות דלקת. רן, לגבי שתיית מים, האם מעבר לתחושת סורה, יש מינימום מומלץ אפילו הכרחי של שתיית מים ביום? ליטר וחצי, שניים. האם מים גם מסיימים לחילוף החומרים? לחילוף חומרים יותר טוב? או שהמהות זה רק תחושת סורה ולא צמא? לא דיברתי כאן על מים, לא דיברתי כאן על שינה, למרות שכתבתי בסיכום להזכיר את זה במילה. אתה צודק בכל מה שאמרת. שתיית מים, אני דרך אגב לא בעד לרמות את הגוף,
ולשתות כל הזמן מים ולהתמלא ממים כדי לא לאכול. כי אם אנחנו יודעים שאנחנו באמת רעבים, יאללה, בואו נאכל. הגוף אומר לנו שהוא רעב, נאכל, אבל נאכל לפי כל מה שאמרתי עד עכשיו. אבל יש אנשים שכן מתבלבלים בהקשבה לגוף בין רעב וצמא, ולכן ציינתי את זה. אבל כל מה שכתבת, נכון. צריך לשתות משהו כמו 2 ליטר מים, זה תלוי מי הבן אדם, תלוי אם אתה אישה קטנה או גבר גדול, נורא תלוי מי, אבל כן, והסימן שלנו זה שהשתן הוא שקוף, זה כנראה אומר ששתינו מספיק. מים כן עוזרים לחילוף חומרים יותר טוב, חד משמעית, אנחנו רוצים למקסם, לייעל, לשתות מספיק מים. זה אחד הדברים, לדעתי, לא כולם הסכימו איתי, זה אחד הדברים היותר קלים בכל התהליך. טוב, אלה השאלות, אז אני אסכם. דיברנו היום, בעצם כל החלק הראשון התמקד או התנקז בסופו של דבר לתזונה ים תיכונית, שהיא סופר בריאה, מורידה דלקת, עוזרת לירידה במשקל, היא טובה כנגד מחלות כרוניות, היא טובה כמעט מכל בחינה אפשרית. דיברנו אחר כך גם על ההרגלים, איך לאכול, מה לאכול, מתי. דיברנו על לאכול לאט, בישיבה, במודעות, בשעות היום, לאכול ארוחות מסודרות ומאוזנות, לעשות פעילות גופנית, ככל הניתן, פעילות גופנית קבועה. מים, דיברתי עליהם עכשיו, ושינה, לא הזכרתי את זה במצגת, אבל חשוב לי להגיד, לישון לפחות 7-8 שעות בלילה, משפר פלאים את איכות החיים, את האיכות שלנו במהלך כל היום למחרת, וגם עוזר כנגד הרעב המיותר, הרעב שהוא לא צורך פיזי. אם אנחנו ישנים מספיק, אנחנו אוכלים פחות, אנחנו אוכלים בצורה, במידה יותר נכונה לנו, וגם כנגד מחלות כרוניות למיניהן, סוכרת וכדומה. סביבה תומכת, דיברנו קודם על סביבה נקייה וכולי, ניהול סטרס, להוריד לחצים ככל הניתן, ויש דרכים, מדיטציה ונשימות, ולשמוע מוזיקה ולצאת החוצה לטבע והמון דרכים. עוד 2 דברים, תתחילו לפעול, תתחילו או תמשיכו אם אתם כבר עושים, לעשות את הדברים שדיברנו עליהם, כי הפעולה עצמה זה אנרגיה שמגבירה את עצמה, אנחנו עושים משהו, האנרציה מביאה אותנו לעשות עוד משהו ועוד משהו, וככה זה מביא אותנו לפעולה ולשינויים. עוד דבר, תהיו בחברה של אנשים שמרימים אתכם, שמעצימים אתכם, שתומכים בכם. זו אחת הסיבות שאני מאוד אוהבת את הקבוצות, קבוצות תמיכה שלנו, שאנשים שמה מקסימים, ובאמת עוזרים ומרימים אחד את השני. אבל אפשר למצוא את זה בהמון מקומות אחרים. להיות בקבוצת אנשים מעצימים, אנשים אופטימיים, לא קוטרים, אנשים ש... כמו שאמרתי, מרימים לפעולה. טוב, אני מאמין שלי. אז כמו שאמרתי בהתחלה, קשה, לדעתי לפחות, לקחת את כל מה שאמרתי ולעשות ממחר, ומעכשיו את הכל בבת אחת. אנחנו צריכים לגייס המון המון כוח רצון, המון משאבים, ולכן מה שאני מציעה זה להתחיל מצעד אחד קטן. כי כמו שאמרו, גם מסע של 1,000 מילין מתחיל בצעד אחד קטן. קחו דבר אחד, תעבדו עליו, קחו את האכילה האיטית, תעבדו עליה. יש לכם, היא שלכם, תמשיכו לדבר הבא. פעילות גופנית, שתיית מים, אכילה מסודרת, מאוזנת. דרך אגב, לא דיברתי על זה, אבל במצב הנוכחי שאנשים נמצאים יותר בבית, להרבה יש יותר אפשרות לבשל, להתארגן עם אוכל באמת ביתי, מסודר, מאוזן. אז זה עוד דבר שכדאי לקחת במיוחד עכשיו. וכמו שאמרתי קודם, לא הכל או כלום. יש כאלה שאומרים, אוקיי, אני עכשיו נכנס לדיאטה, עושה את הכל. חודש, חודשיים, 3, וקשה להחזיק את זה. יש תחום אפור באמצע.
עוד שאלות, אם יש למישהו? אוקיי, אז אני רואה שאין יותר שאלות. אתם יכולים אחר כך גם לכתוב לי שאלות בפרטי, במייל. יש לכם את המייל בתזכורת, המייל שלי בתזכורת שקיבלתם. תודה רבה על ההקשבה. אני ממש מקווה שהחכמנו, למדנו, ונצא לבצע. אז תודה רבה לכולם, היה כיף איתכם. רוני, תודה רבה, היה מאוד מעניין. רוני, תודה רבה, תודה רוני. תודה. כמו תמיד, נהדרת, הכי התגעגעת אלייך. תודה רבה, רוני, מאיריס. לילה טוב לכולם. לילה טוב. ביי, תודה. ביי, תודה לכם.